שעות אני שוכח קופץ גבוה שירה איי, הם כבר קמו אז תחזרו למקום שאני עוקב אני שמח נותן לקצב אותי לבטל תבעיות אני שוכח קופץ גבוה ומשתולל אז עכשיו זה הזמן לעשות את ברגל מכתרון עד קטן כי חבל כל הזמן Забудь. Так, я один, мол, хрен надо. Это было.
שאלת של אבא, רגע. אבא סיר. מיקרופון יפה. Oh.
חברים את הספר, להחזיק, תראו להורן את הספר שבחרתם. למה אתם מחדרים את הספר שלי? למה אתם חמש? אריאל בן אורי. אריאל, מחדרים את החמורים. ניהנו, יאללה. ואז פעם שנייה. וואו! איזה מתנה! זה מתנה לשבילי! Thank you.
Yeah, it's not for you.